ויום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. דברי מרנה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קדשנו באהבה וברצון הניחלנו זיכרון למעשה בראשית תחילה למקראי קודש זכר ליציאת המצרים כי בנו בחרת ואותנו קדשת מכל העמים בשבת קדשה באהבה וברצון הנחתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן.